כל תחילתו הוא יודע ברגע שהוא נולד, לא ממש, אבל סופו של המסלול שלנו זה במפעל, מפעל מינרלי, מפעל... הרחבים האלה שם. מה? הרחבים האלה. הרחבים הם שם, כן, רואים את הרחבים, מי שרואה את הרחבים, אז ידע לאן... המכתש עצמו הגדול. לאן להפנות את צעדה. אנחנו בגדול נלך על קו הרכס, ועל קו ה-600, שזה המצוק הביניים, ממנו אנחנו נתחיל לרדת באחד הנקבים, נחל מעלה חתירה. עכשיו, אני רוצה שתסתכלו. אם אנחנו מסתכלים למטה, אנחנו רואים חולות צבעוניים מצד אחד, חולות צבעוניים. מצד שני, כשאנחנו עולים במעלה החולות הצבעוניים, אנחנו רואים את... אתם רוצים לשבת? רואים את הסלעים, הסלעי הגיר למיניהם, מה שאנחנו רואים, עד לפה. וזה אחד אחד ממשיך עד איפה שהיינו בער אבנון. כל מה שאני אומר את זה, זה פשוט בא לנסות להסביר את ההיסטוריה... את ההיסטוריה הגיאולוגית של היווצרות המכתש. המכתש בגדול זה איזשהו בור ענק, בור גדול מאוד שמוקף מכל עבריו במצוקים גיריים. ואז השאלה המכתש, מה ההבדל בין מכתש נגיד לבקעה שמוקפת זה? לבקעה שמוקפת מצידיה גם כן במעין מתלולים, במעין מצוקים סביב. וההבדל הוא בסיסי, שכל בקעה, כל בקעה היא בדרך כלל מנוקזת. חבר'ה, זה מפריע לי. חבר'ה, מי שרוצה לדבר... כל בקעה היא מנוקזת בנחל שנכנס אליה ונחל שיוצא אליה. לעומת זה המכתש מנוקס כולו בנחל אחד בלבד ביציאה שלו. זה אומר שהנחל הזה מנקז את פנים המכתש. לא שזורם אליו נחל, אלא מתוכו. אוקיי, ולכן אנחנו, כשאנחנו נמצאים במכתש, ואנחנו נמצאים על המכתש הגדול, מחפשים את נקודת היציאה של המכתש, את נקודת החתירה של הנחל. ואם תסתכלו סביב, תסתכלו איפה שאני מצביע, יש שם איזשהו אקליפטוס, ובמוצא, זה המוצא של הנחל של מכתש גדול, נחל חתירה. כלומר, במכתש יש לנו עובדה בסיסית אחת, שהנחל שמנקז את תחתיתו הוא רק נחל ליציאה. זה דבר אחד. אמרתי לכם, למטה חולות חומר רך, חולות צבעוניים, בהמשך גירים. זאת אומרת, אם מסתכלים טוב על כל המכתש, אז אפשר לראות שכולו מוקף במצוקים, שנגיד מצוקים גיריים. המצוקים הגיריים והאבן החול הזאת שאנחנו רואים למטה מספרים לנו את סיפור המכתש. אני אספר את זה בצורה כוללנית ונגיד את זה בצורה כזאת. אלה תולדות המכתש. לפני כ-100 מיליון שנה, לטובת כל אלה שמקבלים את התיארוך המיליונים, לפני למעל מ-100 מיליון שנה, אנחנו מדברים פה על מופע אחר לגמרי, מופע של נחלים גדולים מאוד שזרמו בזמנו לים, והם השקיעו פה מה שנקרא אבן חול וחרוקים וכל זה. זה ההיסטוריה של 100 לפני למעלה מ-100 מיליון שנה. בתקופה של אחרי זה קצת יש תקופה של הצפה ימית גדולה מאוד של ים טטיס. כל האזור הזה, זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על האבן החול, בואו נצרוך אדמה, נדמיין, תסתכלו למטה אל אבן החול הזה, תדמיינו שכל זה היה מוצף בים אדיר ממדים, והים הזה הגיע עד לגובה שאנחנו נמצאים פה. הים הזה השקיע כאן מה שאנחנו קוראים את התצורות הגיריות, שהן תוצר של מה שנקרא בגדול בעלי חיים ימיים ששקעו והשלד החיצוני שלהם יוצר פה את המרקם שאנחנו רואים פה. אז זה השלב השני, שלב של מים שמכסים את כל השטח. עדיין אין מכתש, אין שום דבר, יש פה הרבדה ימית גדולה.
עוברים חולפים השנים, ולפני אני יודע משהו כמו 70-80 מיליון שנה, יש תהליכים שמשולבי לחץ טקטוני מתוך האדמה, והדבר הזה גורם להרמה, אם כל זה היה שטוח, גורם להרמה של ה... של של כל המרק... של כל הסטרוקטורה הזאת, ובעצם יש לנו, נוצר לנו מעין איזשהו כמר, נוצר לנו מעין איזשהו כמר כמר כיפתי, כאשר אני חוזר, הכמר הזה כבר חלקו העליון בנוי מאבן גיר. אני קצת מתעצל, לא הבאתי חומרי עזר, א' אין לי, אז חומרי עזר היו יכולים להראות את זה בצורה יותר טובה. זאת אומרת, תדמיינו עכשיו הר שחלקו העליון בנוי מאבן גיר וחלקו התחתון בנוי מאחול שראינו למטה. עוברים וחולפים השנים, ומה שקורה, יש פה תהליכים, פה תהליכי של בליה, תהליכי של בליה, אז במקום החשוף למעלה הוא חושף, המקום החשוף הוא רגיד יותר לתהליכי בליה ותהליכי זרה, והראשי הערים מורדים לאט לאט. זאת אומרת, יש שם מה שנקרא תהליך של בליה. כל זה השלב הבא אחרי הקמת הזה הוא שלב של הרבדה ימית נוספת, ומי שבגיאולוגיה קצת הבין, בעצם זה מביא אותנו לשלב של ההרבדה הימית המאוחרת מגיל האירוקן. סדרי גודל של 30-40 מיליון שנה. בהרבדה הימית הזאת, עוד פעם, ראשי הערים מכוסים. אבל הם כבר תזכרו, הם מכוסים, אבל יש, אתה כל הזמן ממשיך תהליך של הרמה איפשהו מתוך לחצים פנימיים, ויש על הקטע הזה שם, יש פה תהליכים של בליה, והבליה מגיעה בסופו של דבר לנקודה שהיא מגיעה לאבן החול. תזכרו, אבן גיר מגיעה לאבן חול, וברגע שהיא נחשפת לאבן החול, לאבן הרכה יותר, היא מתחילה להתעמק, להעמיק. והעמקה הזאת היא המהות של יצירת המכתש. המהות היא שכל העמקה הזאת בסופו של דבר מתחילה למה שנקרא לסחוף פנימה את כל החומר הרך. והחומר הרך הזה שנסחף הוא כולו מלא באבן חול, ואז הוא כל הזמן מסביב מרחיב את עצמו עד שהוא נתקל בקטע הגירי המצוקי, ופה קשה לו הרבה יותר, ולכן אנחנו רואים פיילה, רואים איזשהו בקעה ענקית שכולה מוגבעת, שכולה לא מכוסה אלא כולה מוקפת בערים, וזה למעשה התהליך של היווצרות המכתשים. אבל יש עוד קטע בהיסטוריה הזאת, תוך כדי זה יש הרבדות בתקופה מה שקוראים מיוקן, ומושקעים פה תצורות של סחפי נחלים שהשרידים שלהם אנחנו רואים. אם אנחנו רואים, אתם רואים את האבן, את האבן חול צבעונית עם החורשה של האקליפטוס? משמאל לזה יש איזה גבעונת כזאת. הגבעונת הזאת, מי שיסתכל מפה גיאולוגית, זה תצורת חצבה מתקופת המיוקן. זה השריד, העדות למשהו צעיר יותר. וכל ההיווצרות של המכתש הזה, צריך לקשור אותו בלוח זמנים. הלוח הזמנים מדובר פה על סדרי גודל של בערך כ-20 מיליון שנה בתקופה המיוקנית הזאת, שנמשכה בערך עוד כמה מיליוני שנים, כאשר השבר הסורי-אפריקאי, הוא רק מתחיל בזמן הזה, הוא הרבה יותר צעיר. זאת אומרת, כל התהוות המכתש, מה שאנחנו מדברים פה, תזכרו, זה לגמרי שונה מהתקופה שאנחנו רואים היום. אין עדיין את השבר הסורי-אפריקאי, ואין עדיין תהליכים שאנחנו רואים אותם היום. זה בגדול בהיסטוריה של המכתשים. רק נקודה אחת, היווצרות הכמרים באותה תקופה, מה שאמרתי, היא יוצרת, היא לא סימטרית, והצד המזרחי שלו,
הצפון מזרחי הוא נוטה יותר בתלילות לעומת הצד המערבי. הצד המערבי, מה שאתם רואים, הוא ירידה, תסתכלו אליי, מתונה, לעומת זה הצד המזרחי ירודה תלולה. ובין היתר, מה שמסייע לדבר הזה, זה היווצרות של השבע עשור הקוצאי, שגורם לכך למה שנקרא שביעת נחלים, שתלך עכשיו מזרחה. אני אזכיר לכם, לפני זה, הנחלים זרמו לים התיכון, ואנחנו מוצאים במספר מקומות את התוואי של הנחלים העתיק, שהוא זרם כולו, מירדן, זרם כולו למה שאנחנו קוראים לים תיכון. כל תצורת חצבה שבנויה מחלוקים והיא קצת יותר מורכבת, זה בנוי מאותם זרימות ענק של נחלים שזרמו לים התיכון. ואת השרידים של המופעים האלה אנחנו רואים בתצורת חצבה. כל ירוחם יושבת על תצורת חצבה. דימונה, הביקה, חצבה, אבל ראשי הערים הם כבר קנומנים. ופה בנקודה האחרונה אני רוצה להגיד איזושהי מילה. הר אבנון יש לו חשיבות במבט הגיאולוגי, משום שהגיאולוגיה, התצורות הגיאולוגיות, המופעים הספציפיים בשטח, הוגדרו על פי המקום שנמצאו. ומי שמתעניין קצת בגיאולוגיה יודע שיש מה שנקרא תצורת אבנון. תצורת אבנון בגיל הקנומן הוגדר כאן, בער אבנון, ולכן קוראים לזה תצורת אבנון. ומעל תצורת אבנון, איפה תמר? תמר! יש תצורה הבאה שיושבת על אבנון, נקראת תצורת תמר, הוגדרה באזור של נחל תמר. ומתחת לאבנון, לא, יש עוד משהו, צפית, אנחנו נמצאים עכשיו על צפית. רבותיי, התחלנו באבנון, איפה שעלינו, ירדנו לצפית, זה המשטח הקשה הזה שיוצא, מתחת לזה יש מה שאמרת, אין יורקי עם, שזה משטח חברי, דק מאוד בדרך כלל, ומתחת לזה שכבה ענקית גדולה מאוד, מה שאתם רואים, זה תצורת חביון. זה מה שאמרת לך, סטרטיגרפיה של כל הקנומן, החל מתמר ומסתיים בחביון. ומתחת לזה אנחנו מסיימים עם הקנומן, ואני מסיים את הפרק הגיאולוגי, אנחנו מגיעים לאבן החול הצבעונית, ששייכת לתקופת הקריטיקון תחתון. זה אבן החול הצבעונית, מה שאתם רואים, איפה הצבעוניות שלה? הנה, זה אבן החול. כלומר, אנחנו רואים בעין קריטיקון תחתון קנומן. ונאוגן, המיוקן הזה, לא רואים פה עכשיו, אבל רק שמעתם על מה שדיברתי. כל... מכיוון שהמכתש העמיקו עמוק, אז הוא עמק גם מתחת לשכבות של האבן החול הצבעוני. והגיעו לשכבות של היורה. שכבות של הגיר של כל למשל החרמון הוא בנוי מהיורה הזה, זה סדרי גודל פארק היורה. מה זה פארק היורה? של הדינוזאורים, זה 150 מיליון שנה. אוקיי? אז זה היורה. מכתש הזה נחשפים פה שכבות של היורה. מכתש הענק, מכתש רמון, נחשפים שכבות עוד יותר עמוקות מתקופת הטריאס, שזה סדרי גודל של 200-220 מיליון שנה. עד כאן גיאולוגיה ב-60 שניות. יש פה מישהו שרוצה להגיד דבר אחד. המכתשים בארץ, יש 5. 3 נגיד לצהל מבחינתנו. יש 2 בעריף, 2 בעריף ואחד ברמון ואחד בקדול ואחד בקטן. זה הגדול. עכשיו, ובסיני זה לא נחשב. עכשיו, כרגע, לא, כרגע. אבל למה משמעותית? מה שמתברר, שכל המכתשים האלה נוצרו על ראשי הכמרים. ראשי הכמרים אלה הנקודות המועדות היותר רגישות מבחינה הזאת, שהם, מי שמרים ראש מורידים לו את הראש. אז הראשים האלה שהיו הורדה, ולאט לאט בראשי הערים האלה נוצרו המכתשים. זה התנאים של... זה התנאים, אבל זה לא נוצר בכולם, זה אחד התנאים במכתשים בארץ ישראל, בראשי הערים, שם נוצרו הסיבה. אני רוצה להגיד לך, אני רוצה לך משפט. זה נכון, זה שאלה טובה, בפועל... שבר אסי. סימטרי ברום בדיוק. אז מה שקורה, השבר, נכון, השבר גרם לכיוון הזה, ואתה רואה את זה
בקרבונת, אתה רואה שזה לכיוון ארון. מחקש אירוזיבי ברון. אירוזיבי, זה הרבה דיוק. כן, אבל זה לא השבע הסו-אפריקאי שגרם לסיפור הזה. זה אף אחד לא יודע. זה לא, זה מדובר מבחינה היסטורית לפני זה. הוא נוצר, הוא נוצר תוך כדי זה. שימון, אף אחד לא יודע. אתם רוצים פה או שאנחנו בארוחת בוקר? יש חיוב, חיוב, חיוב. אם יש מקום יותר נמוך, עדיף. כן, כן, עדיף מקום יותר. הרבה יותר משום שאני לא יודע לתת תשובה טובה משום שיש עוד ערים ובכל זאת לא נוצר לב בכל העולם יש לא, אבל פה יש את הקטע של היווצרות. תראה, על פניו התקופה הזאת של ההתרוממות זה תקופה שאיפשהו על הקשת מה שאנחנו מדברים גם זמני היווצרות של האלפים ועוד כל מיני דברים. למה דווקא פה בגלל התנאים שאתה אמרת השבע הסו-אפריקאי זה מאוד לא, זה לא מסביר למה דווקא פה, למה לא נוצר למשל בעוד כמה מקומות השבע הסו-אפריקאי, זאת אומרת עם הנקודת השבירה, אבל מכיוון שבהבנתי המכתשים נוצרו לפני השבע הסו-אפריקאי, לפני השבר, אתה הסברת את זה על האבן חול שהיה להם תנאים. השחיקה הראשונה הייתה לפני, אבל עד שהיה השבר הכל זרם לים התיכון, נכון? כאן זה לכיוון ההוא, בסדר, אבל אתה מצייר תהליך סופי שזה לא התחלתי. עכשיו נקודה, באמת נקודה אחרונה שלא קשורה לגיאולוגיה, לא קשורה לגיאולוגיה. ראינו את המבנים האלה במפות הגיאולוגיה, למפות זה כתוב מחנה בריטי. המחנה הבריטי הזה, המחנה הבריטי הזה בעצם צריך לדייק, זה מחנה של מחפשי נפט אמריקאים. רבותיי, מה הקשר למה שאני אומר לנלסון רוקפלר? מעבר לזה שהוא היה עשיר גדול, אומרים, הוא היה האיש העשיר ביותר בעולם שעד היום, רוקפלר, לא נלסון. היה משה. לא, זה אבא המייסד. אבא המייסד הזה, הוא היה עשיר שאומרים שהאיש העשיר היום ביותר בעולם, נגיד שווה שם 40-50 מיליארד, העון שלו היה צריך להיות מוערך כמו 400-500 מיליארד. אז מה הקשר שלו למקום, למכתש הגדול? אמיר, תקשיב ותדבר. תגיד לי, מה הקשר ללא היה לו חברת נפט שלו, אני לא זוכר את השם. סטנדרט אויל זה חברת הנפט הגדולה שממנה עושה את הכסף בעולם. הוא אותו רוקפלר עשה מיליונים גדולים מאוד, ובגללו האשימו אותו במה שנקרא, הוא אחד המשודדים נקראו, בתחרות בלתי אובייקטיבית. הוא השתלט בצורה אדירה על הכל, ולכן הנשיא, אני חושב, אחד מהרוזוולים, הם פירקו את המונופול שהיה לו לחברות בת. זה היה יותר מאוחר, זה היה בשנות ה-60 מה שהוא קורא. דבר על הליכה עכשיו. דבר מי שרוצה לדבר איתו תוך כדי הליכה, צריך לזוז. רגע, אז זה אותו רוקפלר. אז מה שקורה כאשר הטורקים מנסים לחלק את הזיכיונות שלהם, שהתחיל כבר בתקופה הטורקית, הם מעדיפים להרחיק את האויב הטבעי שלהם, את הבריטים, ולכן הם פונים לחברות, הם נותנים זיכיון לחברות אמריקאיות, והחברות האמריקאיות שתופסת פה פיקוד זו הסטנדרט אויל של נלסון, שלא נלסון, של רוקפלר. אז זה הסיפור של מחפשי הנפט. המחפשי הנפט האלה, יש עוד איזה מחנה פנימה, כשנוסעים, רגע, חיפשו נפט, אז מה שאנחנו רואים פה זה השריד, לא מצאו, אבל עובדה היא שמצאו, מצאו נפט במקומות אחרים, אז נמצא פה. החלץ היה כמה עשרות שנים אחרי זה. אז זה הקשר שלי. להתפלל פה, למה? זה מקום, אבל אולי אני אחזור פעמיים, המקום הזה זה מקום מעבר, אמרנו מים התיכון לים המלח, אז הם מתחילים לעלות בנחל אבנון, אנחנו בראש נחל אבנון. לא, אבל לא פה, אבל נחל הלכה לכיוון זה, אבל הם רצו לחצות, אז הם עלו במעלה הקדמוננו, עלו בנחל אבנון,
בראש מעלו בעלו, ואז הגיעו לכאן. זה אג'נדה, זה אג'נדה. בדיוק. ואז הם מצאו את השביל הזה, שהאג'נדה גילתה אותו 2,000 שנה מאוחר יותר, או הם יצרו את השביל, ואז הם ירדו למחצבות. מי זאת האג'נדה? אג'נדה זה מה שהיה זל. אתה לא יודע? אג'נדה זה היה פורום, פורום של מטיילים. והפורום מטיילים... אתה לא זוכר, אתה ראי. לא, לא אלה, אני חושב, זה לא אלה. אלה, אלה, האתר של האחר, זה משהו אחר. האג'נדה של אלה זה אג'נדה פוליטית. אג'נדה פוליטית, זו אג'נדה, החבר'ה האלה מטיילים. עכשיו, בעידן הוואטסאפ, בעידן הפייסבוק, קבר את האג'נדה ואין יותר אג'נדה. אז השביל הזה, בגלל ששוקי, אחד בשם שוקי עשייה, אז הוא כאילו ראה אותו, אז הוא אמר, יקרא לשמו נקב אג'נדה. אז זה הסיפור, אבל למה... שוקי עשייה. כן, אז מבחינתנו זה מקום טוב לחצות בין עולם הים לבין עולם ים המלח. בין הפייסבוק לבין הפורום. עצרנו פה, עכשיו אפשר לאכול. תהיו לידי. כמה אפשר לבחור? מה? כמה אפשר לבחור? לא משנה. נתרון. נתרון. הליכה לרכס. זאת רכס חתירה. זאב כתב הנקודה הצפון, הצפונית, צפונית מזרחית. זה למעשה נקודת חיבור של שני המצוקים, המצוק המערבי יחד עם המצוק המזרחי, והוא יוצר איזושהי פינה. כמו שכתוב שעה 10, תסתכלו. אז... פינה צפון מזרחית. צפונית מזרחית צריכה להיות. שמכתש לך פה, זה פה. כן, אנחנו פה עכשיו. הנה פה. לא, אני עומד בלוח זמן, אני מפתיע את עצמי. הנה, הפינה צפון מזרחית. ופה אני לא רגיל פה אחד... מה אתה רוצה? מים, מים, איפה? פה, פה, פה. לוח זמנים של זאב שפירו. לא, אני לא... אתה מאחר ב-18 דקות. אני לא רגיל, אני בדרך כלל מאחר בשעתיים, לא בגלל. שעתיים במקרה הטוב. טוב. איך אנחנו בלוח זמן? יש פה איזה כמה דברים מעניינים שמחייבים כנראה קו שבר, קו היתה, משום שהתצורה הזאת, אני מדבר לאוויר. אני פה, זה מספיק. מה אני שומע? מה אתה רוצה? התצורה הזאת, זה החברים של אין יורקי עם, ומעל זה זה צפית, ופתאום אנחנו עוד פעם על צפית. כלומר, יש פה, עובר פה איזה קו, עבר פה איזה קו שבר, שהוריד את הסיפור הזה. זה המשמעות של ה... גם במפה הגיאולוגית אפשר לראות את הסיפור הזה. מה שאנחנו עכשיו, אנחנו לא נחכה לאחרונים, אנחנו נמשיך על קו הרכס הזה. שימו שם למעלה. כן, אם זה זה וזה, אז אין מה לדאוג. אבל אלן, אלן שם. ראש מלך עתירה, אנחנו ממשיכים ללכת לכיוון האנדרטה. את האלה הר חברון יחדים במהלך עתירה. אם תפרוש את חדווה, תגיד לה שלא תמהר, אני אתקרב עם האוטו. בסדר? בסדר? תודה. יורדים לכיוון המכתש. פה המשך הילדה של מלך עתירה, רואים פה את המכתש בכל גווניו. בכל גווניו. אנשים יורדים. הנה אנחנו ממשיכים לרדת במעלה חתירה, אנחנו מגיעים כבר
כאילו לתוך המחטש. יש חבר'ה שעוד בירידה, יש חבר'ה שכבר למטה. רואים, רואים פה את כל הצבע, צבע של המחטש לגווניו.